אומר? מה אתה אומר, משוגע? ככה אתה מדבר? אבא. לא, לא לשים את הפה על זה, לא לשים את הפה על זה עכשיו. אבא שלך מדבר אליך. דבר יפה. הלו, תתנהג יפה. אמרתי לך לא לשים את הפה על זה? זה מסוכן. יש לך רק שן אחת. אתה לא יכול לאכול את הסורגים. אתה מנסה לעמוד לבד. עוד שבוע כפרה, עוד שבוע. לעולם עוד לבד. לעולם... אוי, תוציא את הפה, תוציא את הפה החוצה. שוגע. הלו, תשמור על השן הזאת, אני מבקש ממך. הלו, תראה לי את השן, תן לי לראות את השן.